ראינו עכשיו באמת, נתחבר גם לשיעור שעבר שלנו, גם לשיעור שעבר, וגם למה שראינו ברשע הירש. כן, ראינו ברשע הירש, שקרא באלף וקרא בהי, זה אותו רעיון. כן, זה אותו רעיון, זאת אומרת, אם קרא בהי, הקדוש ברוך הוא קורא לנו באלף, כן? מעורר אותנו. זאת אומרת, אין, והרשע הירש אפילו היה יותר קיצוני, והוא אמר שכשקורה משהו במקרה במרכאות, זה הכי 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 קריאה אליהם. שיעור שעבר, דיברנו על הניסיון העקדה, ראינו את העניין של יצחק ואברהם, אברהם ויצחק שהלכו יחדיו, ראינו אותה שלוש פעמים יחדיו, ראינו אותה יחדיו לפני, שיצחק יודע שאברהם נדבק ביצחק, ראינו את היחדיו אחרי שיצחק יודע שיצחק נדבק באברהם, וראינו את היחדיו שאחרי הניסיון, כדי, כמו שאמרנו, כדי להראות שגם אחרי הניסיון שהם עמדו בניסיון והיו בבחינתם, בדרגה גבוהה, הם חזרו יחדיו לנערים, למדרגת הנערים מבחינתם, לא קרה כלום. שאלנו, מה עם שרה? כן, נכון, שאלנו, אתה שאלת, נכון? מה עם שרה? אני חושב שאתה שאלת את זה. מישהו שאל, כן, מה עם שרה? או שאי אפשר בעצם. מה עם שרה? כאילו, שרה יוצאת פה, כאילו, יכולה, היא בצד, היא לא... היא בסוף מתה מרוב צער, היא מתה מרוב זה, זאת אומרת, מה? צדקת כזאת גדולה, אברהם ושרה זקנים באים בימים. אומרים, בפרשה שלנו, אברהם זקן בא בימים. מה המקום שלה? אבל היא באה עם כל הימים שלה, כמו אברהם, מה? איפה היא פה? ועל זה בעצם נדבר בהתחלה, ואחרי זה נמשיך בעניין באמת של בא בימים, מה המשמעות של הבא בימים. אז בואו נפתח במיטת שרה. והיו חיי שרה, 100 שנה, ו20 שנה, ו7 שנים, שני חיי שרה. הנה בפרשה זו רבו הדקדוקים. ראשית, למה נמנו חיי שרה? שני חיי שרה, נכון. שלא מצינו כן בשאר האימהות. זאת אומרת, למה בדיוק זה חשוב לדעת? כן, יש את זה הרבה מדרשים, 127 מדינות, כן. עוד מהו כפל אומרו, שני חיי שרה. שני חיי שרה. ורשי פרש, כולם שווים לטובה. רק הייתי צריך ביאור. לפי זה מתי מצינו, כן? מתי סיפרנו לתורה, עניין זה שכולם שווים לטובה. כן, בשביל מה, למה זה חשוב לדעת שכולם שווים לטובה? מה? אצל רבקה ואצל רחל, מה קורה? שווים לטובה, לא שווים לטובה. צרות היו לכל אחד, לכאורה. מה זה אומר, כולם שווים לטובה? מה זה בא להגיד להם? ולא מצינו במקום אחר, כן? וכן יש לבאר במה דכתיב, כן, כתוב, לפקותה בכף זעירה. כן, יש כל מיני דעות למה כף זעירה. כן, אז בית בעל התורים, שהוא משום שלא בכה אלא מעט, לפי שזקנה הייתה. בעל התורים פה מחל מדהים. לא בכה אלא מעט כי זקנה הייתה, כאילו... אומרים טעם אחר, שזה מה זה שלה. זה פעם ראשונה לשומע, שאתה מבוגרת כאילו על זה. נכון, נכון, נכון. היא מתה מוות טבעי, זה לא כמו שהיא מתה מוות... יש הסברים שונים לגבי ההספד שם, אם ההספד זה יקרא דחיי או יקרא דמתי. זאת אומרת, האם מספידים בשביל החיים כדי לעודד את החיים, או יש פה במדרשים שם במקום, או בעצם לכבוד המת. כאילו הספד למישהו שהוא נפטר מזקנה, בשיבה טובה, זה לא כמו מישהו שמת פתאום. אתה שומע, הספד על רב גדול? רב גדול שנפטר בגיל 100, אתה רואה שבו בלוויה שלו בחיות וצעקות, מה זה? בסדר. אז מה, זה לא... עדיין, זה לא כמו מישהו שפתאום מת באיזשהו משהו. זה שרה עמנו, זה צדיק נפטר, צדיק נפטר. זה פלנטה אחרת. אוקיי. שאתה מביא צדיק מול אדם רגיל. כן. הרב ידיע 103, לא בחו עליו. כן, לא זה, זה היה... כן. זה צריך להבין את העומק של העניין. צריך להבין את העומק של בעל התורים. בעל התורים לא התכוון... ברור, ברור. בעל התורים ודאי וודאי, תכף נראה את זה, לא התכוון לומר שזקנה הייתה זמנתו, בסדר. טוב, מה זה זקנה? הוא נפטר בגיל 175, הייתה צעירונת. 50 שנה מתחתה, מה זה? אז חיו הרבה. זה לא יחסית לעבוד, היא הייתה צעירה לכל. יש פה איזה משהו, יש פה איזה מסר. זה לא בפשט, זה לא בפשט. וגם זה, צדיק בלעיר. וגם זה... זה יושי, הנה, ברוכים המצטרפים. כן, אנחנו בענייני שרה עמנו. וגם זה צריך ביאור מאיזה טעם סיפרה לנו זאת התורה. זאת אומרת, מה זה חשוב לנו לדעת עכשיו שהספידה קצת? זאת אומרת, אם
בעל התורים אומר שהקף תלה כי הוא הספיד אותה קצת, אז יש פה חשיבות לדעת שהיא זקנה והוא הספיד אותה קצת. מה זה חשוב? מה חשוב לדעת לדורות? שבגלל שהיא זקנה הוא הספיד אותה קצת. כן, הקף קטנה שם. לפקותה זה קף קטנה. אז מה חשוב לנו לדעת שההספד שלה היה קטן? למה זה חשוב? וברש"י אומר, כן? לפקותה. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקותה. תראה, הקף קטנה. יש לנו בתורה א' ב' קטן וא' ב' גדול. ממש בתחילת הפרשה, ממש, והיו שני חיי שרה, עד שלה, כן, לפקותה. שני חיי, כן. הוא אומר, בהתחלה טעיתי, אמרתי חיי, אבל באמת זה כתוב שני חיי. אז שני חיי, בשביל מה כפילות? למה צריך שני חיי? כולם שמים לטובה, זה מה שרשי דורש פה, לפי המדרש. לפי מדרש רבה. ומה רשי אומר? עכשיו, בוא נראה שאלות נוספות. זאת אומרת, אחד שאלנו בעל התורים, כן? מה בעל התורים רוצה מאיתנו? מה הוא רוצה לחדש לנו פה? שבגלל שהיא זקנה איתה, אז הוא הספיד אותה קצת. זה המסר. זה מסר קשה קצת, כן? זה מסר. וברש"י, על לספוד לשרה ולפקותה כתב, נשמחה מיתה הצרה לעקדת יצחק. לפי שעל ידי בשורת העקדה שנזדמן בנה נשחיתה, וכמעט שלא נשחת, פרחה נשמתה ממנה ומתה. אומרת רש"י, גם הוציא פה את שרה, זאת אומרת, זה... מצדק את זה בסוף מתה, היא כבר מרוב לחץ, מרוב פחד, אז היא מתה. מה זה מעניין, כמעט שלא נשחת. וכמעט, נכון, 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 וכמעט שלא נשחת, יש פה הסברים על זה. זה מה שאומרים, יש פה הסברים, יש פה הסברים על זה, כמעט שלא נשחת, כן, יש פה שני הסברים באמת, יש פה שני הסברים, כן, יפה, יש פה שני הסברים באמת על שרה, יש פה שני הסברים באמת על שרה בדיוק קיצוניים, הסבר הפשט, שכנראה מה שרש"י התכוון, שבאמת היא מרוב פחד, ההסבר באמת השני אומר, שהיא כל כך, כמו אברהם, כל כך רצתה, להקריב אותו לקורמן, כמו שאברהם כבר היה שלם עם זה, לקיים את בצוות השם, שבסוף פרחה נשמתה ומתה. כן? זה ראיתי הסברים בפרשים, כן. לכן ממש. כן, כן. אגב, זה מוציא שרה יותר טוב. כי שרה הייתה צדקת. אברהם היה תפל לשרה בנביאות. תפל לשרה בנביאות. אז אם אברהם הצדיק הזה התאכזב בסוף, כן, התאכזב בסוף, אומר, אז מה אני אקריב עכשיו? אומר לו, הנה, יש פה את, כן, מה אני אקריב? אחרי הקדה, אחרי הקדה, אז אומר לו, הנה, כך תעשה את זה, תקריב אותו לעולה, תרגע, זה בסדר. כן, את העין. אז העניין הוא, באמת... משה מרוב שמחה, היא כל כך שמחה שזה לא, שפרחה נשמתה, זה גם זה הפוך. גם זה אפשר, לא, גם זה אפשר, יכול להיות. יכול להיות, גם זה אפשר. לא, כי זה זעזוע מצד אחד. כן, זה מרוב זעזוע. זה זעזוע וזה זעזוע. זה יש, יש את זה הכל. בשמחה. גם זה אפשר להסביר. זה יכול להוציא אדם, אני חושב. שמה? שאומרים לבן אדם משהו בהפתעה, אז הוא מסכן. מהפתעה. אצל אברהם, למה הוא לא חטף את כיף לב? הוא היה מוכן במקום. הוא לוקח את בנך, את יחידה, אז אהבת את יצחק, היה בהדרגה, אז הוא עמד בזה, אבל השארו מיד, אז הפילו אותה. יפה, יפה, זה גם אפשרות. למרות שאצל אברהם כאילו רצו לראות את הניסיון שלו, רצו להראות איך הוא עולה, איך הוא עולה, את בנך. הוא יודע שזה הזמן שלה בדיוק, זה לא משנה מה היה. או, זה נגיע לזה, נגיע לזה, בדיוק, נגיע לזה. בדיוק העניין. זה הניסיון של אברהם. צריך ביאור, מדוע כתב זאת רש"י, על לספוד לשרה ולפקותה. רש"י אומר, לספוד לשרה ולפקותה, על זה הוא אומר למה נשמחה מיתה צרה להקדש יצחק? הוא היה צריך להגיד את זה, והיו חיי שרה בהתחלה. למה כאן הוא אומר את זה? למה בפסוק הזה? כן? הרבי מלובביץ' בדבר מלכות, מביאים את השיחות שלו, הוא תמיד מדייק מאוד ברש"י גם כן. מאוד מדייק ברש"י מכל משפט, אתה מכיר את זה, מכל פסוק הוא מדייק. אז פה גם כן, ממש מדייק ברש"י, אם רש"י פירש את זה על ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקודה, ולא על הסמיכות ממש של הפסוק הראשון, כנראה שיש לרש"י כוונה. כן? והוא אומר, היה לו לבאר עניין סמיכות מיתה צרה להקדת יצחק. בתחילת הפסוק על קלטה מוצרה. ובעצם פירושו של רש"י, יש להבין איך ייתכן שעל ידי העקדה נגרמה מיתה צרה, והרי שומר מצווה לא יראה דבר רע. כן? כן? ואז הוא ממשיך, הוא אומר, כן, איך זה יכול להיות? כן. וגם עברת אפל לביאות, והשרה בכלל... זה לא ידע, מה זה? מה? זה טעות בתפוס. לא ידע דבר רע. לא ידע. לא ידע. כן, לא ידע. לא ידע דבר רע. כן. זאת אומרת, הרי כן. מצווה אינה מזוקית. כן, אז באמת. איך יכול להיות שזה גרם לה? נכון. איך זה יכול להיות שזה גרם לה? זאת אומרת, מוצאים כאילו יוצא, עצם העניין של פירוש רש"י, בלי קשר גם העניין של הסמיכות, יוצא לא טוב. שרה יוצאת לא טוב כאילו.
אז מה הוא שמחה מרוצה? מה זה? היא כמו אברהם, יותר מאברהם בנביאות, כל השאר תמר אליך שרה שמה בקולה, היא... מה קורה פה? מה היא מסיימת את זה בצורה כל כך, כל כך לא... לא גבוהה לכאורה, כמו שהיינו מצפים משרה, להיות שותפה לעניין הזה, כן? כן, מי ששאל שבוע שבוע שבוע, שהיא תהיה שותפה, חלק מהעניין. שרה אימנו, היא הייתה מגיירת את הנשים, ואמרה את הנשים, מה קורה? למה היא פתאום נמצאת פה בצד? ובעצם המטרה היא עכשיו, המגמה היא עכשיו ללמוד משרה משהו לדורות. זאת אומרת, פה בנקודה הזאת, מה שאברהם, איך שאברהם מתנהג בהספד הזה, לפקוטה, וכל העסק הזה שנשמח להקדת יצחק, הולכים פה לכם ללמוד משהו לדורות משרה. מכל האירוע הזה של שרה ואברהם, ללמוד משהו לדורות, משהו מאוד מאוד גבוה. אומר הנתיבות שלו, בעמוד הבא, כן, בעמוד הבא, בעמוד קופלמד אצלכם, קופלמד, כן, זה לא בדיוק לפי הסדר, אבל זה עמוד אצלנו בשיעור, לולי דמסתפינה, כן. ולולי דמסתפינה, בסדר, יש לכולם? לולי דמסתפינה. כן, אולי שאני הייתי ככה מתבייש, אומר ככה, ומפחד לומר את זה, אומר הנתיבות שלום, היה אפשר לומר על פי זה עניין בתם מוצרה, שלאחר שראה השטן, כי אי אפשר, כי אברהם אבינו, סליחה, נתגבר גם על הניסיון הזה, כן, ואמרנו שאברהם אבינו יתגבר, שבוע שבר אמרנו, והלכו שניהם יחדיו, שגם הוא יתגבר על הגאווה שאחרי הניסיון, כן? אמרנו שגם אחרי הניסיון, שאדם עומד בניסיון, הניסיון של הניסיון אחרי זה הגאווה, שמע, אני עשיתי את זה. אין כמוני, מה שנקרא. והם כתוב, והלכו שניהם, כתוב, וישוב אל נערה, והלכו שניהם יחדיו. אותה רמה, אותו. כן, חזרו, הלכו יחדיו עם הנערים, וזה... אפילו אומרים שהם אפילו כפו את עצמם להיות מתחת, עם הנערים ביחד, מדרגת הנערים, אנחנו כלום, כאילו. זאת אומרת, כאילו זה עבר לידם, בחילתם הם לא השתנו כלום אצלהם, לא, בגאווה לא השתנה, וזה מאוד קשה, וגם מזה. עכשיו השטן הוא יצרה, הוא נחת. שזה אומרים, עשר שטן לפנינו. כן, מאחרינו, בדיוק. גם אחרי שיש לך תפילה טובה, שיש לך תפילה טובה, אתה מרגיש, וואו, איזה תפילה, איזה יופי, איזה זה. מאחרינו. כן, בדיוק. לכן, באמת, הוא שטן, הוא יצרה, הוא הנחש, הוא הכל, הוא עדיין נמצא. כן, כי יש לנו את יצרה בפנים, ולכל אחד יש. ולכן, לאחר שראה השטן, כי אברהם אבינו התגבר גם על הניסיון הזה, גם לפני, גם בתוך, גם אחרי, עם כל המידות, עירה, אהבה, נדבק ויצחק ביחד. אמר, טוב, עכשיו צריכים לעבוד עליו מחדש, צריכים לעשות משהו חדש. מה עושים? הנה, חיבל תחבולה חדשה כדי להכשילו. שידע השטן, כי הגיע הזמנה של שרה להסתלק מן העולם. זאת אומרת, הגיע הזמנה. כמו שאמרנו בהרשת, במקרה קרה. קרה במקרה, קרה. קרה ששרה מתה. זה שהיה ככה. כן, במקרה כאילו, במקרה, כן? עכשיו, השטן הזה, יש לו... עכשיו זה קרה, זאת אומרת, שרה מתה, כשאברהם חזר מהעקדה, כי זה הגיע הזמנה. היא סיימה את תפקידה בעולם, צדקת, עשתה את כל מה שצריך, בגיל 127, נפטרה בעולם, כן? כולם מחכים עד 120, היא הייתה 127. מצוין, בסדר גמור. אז אין בעיה, היא צדקת, נפטרה בשיבה טובה, הכל בסדר, בוא נלך על העניין הזה שהיא כן שמעה, יש דעה שהיא לא שמעה, יש דעה שהיא כן שמעה לניסיון, שאפילו הייתה שותפה לעניין, שאפילו היא הייתה לא פחות מאברהם אבינו, והיא גם הייתה מוכנה להקריב את יצחק עם הקדוש ברוך הוא מצווה, היא הייתה צדקת, והגיע הזמן להיפטר מהעולם, ונשתרה מהעולם. עכשיו, מה עושה השטן? נערבב. מחבר את הדברים, מחבר חיבורים, בדיוק. עכשיו, את הדבר של השטן היצרה, לחבר חיבורים. זה קרה בגלל זה, זה קרה בגלל ההוא, זה בגלל זה, אם לא הייתי עושה את זה, לא היה קורה את זה. דמיונות. עכשיו מתחילים. זאת אומרת, עכשיו, להבין שהכרה הזה, זה קריאה של הקדוש ברוך הוא אלינו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא קורא בעצם, ואומר, נו, בוא נראה אתכם, בוא תבין מה אני רוצה ממך. עכשיו, זה מה שמסבב השטן. סיבב כך השטן, שבהגיע הזמנה, יבשרו לה שנזדמן בנה לשחיטה, וכמעט שלא נשחט, ובכן נשמתה. זאת אומרת, האירוע הזה היה שנייה לפני שהיא הייתה אמורה למות ממילא. זאת אומרת, היא הייתה אמורה למות ברגע הזה. והסיבוב היה שהמודיע הודיע לה בדיוק לפני שנפטרה. זאת הודיעה לה, ואז היא נפטרה בסיבה טובה. זאת אומרת, עכשיו, לך תדע למה נפטרה. היא בחברון, זה קרה ברמה. כן, עכשיו הודיעו לה. מישהו בא אמר לה, תמיד, זה קרה, זה האירוע, זה הזה. על העניין של המלאק זה ככה בדרך, זה במקרה. כן, כן, ככה בדרך. זה במקרה, למקרה, זה קשור. ככה בדרך. עכשיו המלאק הוא הפוך, נכון. המלאק אומר, בוא נקשור. יפה, יפה. ואת המלאק אומר... כן, זה חזק. זאת אומרת, המקרה עכשיו הוא הפוך. זה בעניין של אברהם, נכון, נכון. תמיד אומר, וואי, זה סתם מקרי, זה סתם זה, זה לא... כן.
זאת אומרת, בדרך כלל אומרים באמת, לפעמים שאתה אומר, רבי יוסי, כן, שבדרך כלל המקרה הוא לא טוב להגיד מקרה. זאת אומרת, אומר, אתה צריך להגיד, זה לא מקרה, הכל מכוון, הכל מלמעלה. גם פה אגב זה אותו רעיון. זה מכוון. זה מכוון מלמעלה היה שהיא תיפטר מהעולם. כן. אבל עכשיו, השאלה אם אתה עכשיו אומר שקרה מקרה והמקרים האלה, כן, בדיוק, זה העניין. האם זה צירוף מקרים? אברהם מבין את זה, שאם דווקא נשאר. עכשיו בוא נראה איך אברהם מתנהג, בוא נראה איך אברהם באירוע הזה יוצא הכי גדול שיש, הכי גדול שיש. אתה מה שם לא נתן, לא רק שיגיד שלום, הכי גדול שיש יוצא אברהם אבינו ברגע הזה. ועכשיו מה עושה אברהם? עכשיו השטן מה אומר? וזאת כדי שיחשבו כל העולם, כל העולם, וכן אברהם, שפרחה נשמתה מחמת בשורת העקדה. כל העולם, עכשיו כל התקשורת, כולם, כותרת ראשית, שרה שמעה זה ונפטרה מהעולם. כל העולם, זה נורא, כל העולם וכן אברהם, זאת אומרת, יש פה עניין של כל העולם וכן אברהם. מה שנקרא, כל העולם כבר אומר מסביבך, אתה כבר, הבלבול, מה שאתה אומר, הבלבול, גמרנו, גמרנו, כל העולם אומר ככה, די כבר, אי אפשר לצאת מזה כבר, די, כבר כל המסביב כבר, זה כל הארץ. סיום מעבר לך זה כל הארץ. כל הארץ רואה שזה גועשת, כן. היה ניסיון אברהם אבינו, ניסיון, ותראה מה יצא מזה. איזה ניסיון זה, איזה זה, מה יצאנו מזה. מה יצא לנו מכל הסיפור הזה, כן? זה ממש, איזה שטן זה, איזה יצרה נכנס פה לעניין הזה, כן? תגיד, לא שווה כאילו, מה, שווה לי עכשיו בשביל זה, ואשתי מתה, וזה, מה? כן, לחץ חברתי. כל העולם כבר בכותרות, כל העולם אומר את זה. וואי, זה... תקשיבים על זה בעיתונים שהבטלה בגדות. ועכשיו כולם מחכים לשמוע את אברהם אבינו בהספט של שרה. שאברהם יגיד, וואי, אשתי, סליחה, מה שעשיתי לך, מה שזה, והכל בגללי, והכל זה, והכל זה, נכון? איך מצפים לשמוע ממנו? כולם מצפים עכשיו להספד. זה הספד שהוא ברוב עם. אברהם אבינו גייר את האנשים, שרה את האנשים, הכירו אותם. עכשיו הולך להיות פה הספד, וכולם מצפים לשמוע מה אומר הבעל. מה אומר הבעל אברהם אחרי מה שהוא עשה? אז זה מתאים לפירוש של בעל התורים עכשיו. נהדר, נהדר, אתה מבין? נהדר. בדיוק, בדיוק. לא, זה אומר מה אתם רוצים? בדיוק. הסקנה. בדיוק. לא, הגיע הזמן על עמוד. יפה, בדיוק, בדיוק. זה המסר של בעל התורים, ודאי, אנחנו נפתח את זה עכשיו. בדיוק, זאת אומרת, אברהם עכשיו, כולם מצפים למשהו אחד, ואברהם צריך, עכשיו כולם מצפים לראות, איך אברהם מקבל את זה? איך אברהם פותר להם את הבעיה? הוא למעשה פותר את המסר האמיתי. בטח, ודאי. בדיוק, עכשיו, אבל הם מצפים, כולם מצפים לשמוע, איך אברהם אבינו מתמודד עם העניין הזה. כן, זה אירוע, זה לא סתם סקנה שמתה, זה קרה פה אירוע שהעולם לא מפרש את זה כסקנה שמתה. העולם מפרש את זה כאולי אברהם, שבגלל שהוא נשמע לציווי הזה, גרם לה. מה שהוא גרם לה. בדיוק. עכשיו, איך תסתדר, איך תסביר לנו? איך עשית את זה? שרגיד להם, לא היה כלום ולא היה כלום. זה הגדול שלו, זה היה... זה ככה יפה. זה הגדול שלו, זה מעבר לזה, אבל... שומע. איך אברהם חייב להסביר את עצמו מול העולם? הוא לא צריך להסביר את עצמו. הוא לא חייב להסביר, אבל העולם... אברהם הולך, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקוד. נוצרת ציפייה. אברהם אבינו בא לספוד לשרה. יש הספד, אנשים באים ללוויה. רוב עם, הרבה אנשים. כל חברון, כל זה, מהסביבה, הכירו אותם, הם גירו את האנשים. מצפים לשמוע, מה אומר האבא, באותו זמן. הוא לא היה אדם פשוט, הוא היה נשיא. היה נשיא, כן, נשיא לוקם אתם בתוכנו, מהם חברים. כמו שאתה מצפה ממישהו גדול, לראות אותם תמות שלו. כן, בדיוק. הוא לא אמר להם עכשיו, זה לא היה ניסיון, רק שהוא אמר להם, תשמעו, זה לא היה מקרה, זה היה דרך העולם שהיא מבוגרת כבר. אלא עוד יותר מעלה גדולה שהוא בחר בכלל. הוא כתוב שהוא בכלל היה שמח, הוא לא רוצה לפקוט עליה, הוא רק רואה את השכר שלה בעולם הבא, זה היה מאמציה וכן. זה בכלל דרגה, שהוא כבר היה שם. רק להגיד שזה לא המקרה, עצם הבכי זה עוד יותר... יוסי, יותר גדול, או סליחה, הרי הפרשה מתחילה, כל השאלה מתחילה, חיי שרה, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנה, כל זה. למה? כדי לראות שאמרה הפוך, לא רק הכף לא הייתה צריכה להיות קטנה, הכף הייתה צריכה להיות יותר גדולה. כי על אישה כזו גדולה היה צריך לבכות להספד יותר גדול, בלי שום קשר. 100 שנה, 20 שנה, 7 שנה. לא רק זה שהוא לא ספד אותה יותר גדול, לא ספד אותה כמו שצריך, הוא גם ספד אותה פחות בגלל עכשיו הזה. בגלל הניסיון, בדיוק, בגלל הניסיון. בואו נפתח את זה עכשיו. הוא אומר, אז בדיוק, אז אמרנו שיחשבו כל העולם, וכן אברהם, כמו שאמרנו, העולם וכן אברהם, כי הוא בעצם שיקוף של העולם כביכול. שפרחה נשמתה מחמת בשורת העקדה, כדי לבלבל את אברהם אבינו, שידאג ויתחרט על מעשהו, ויהיה בבחינה טועה על מעשים טובים שעשה, ואז הוא מפסיד הכל. כאילו זה הניסיון, זאת אומרת, אמרנו, ניסיון אחד זה היה אחרי הניסיון, אחרינו זה היה גאווה. עכשיו, גאווה לא הצלחנו, גאווה הוא, והיו שניהם יחדיו, אחרי העקדה,
הכל בסדר, הם לא יתגאו. אז בוא נכון, יש משהו אחר, שהוא התחרט על הכל. שהוא יתורה על הראשונות, ואז בעצם כל הניסיון הוא לא שווה. אם אדם עשה את זה, התחרט, אדם שהיה כל חייו, עסק מצוות ותקף איזשהו מת, הוא התחרט על הכל, והוא נהיה אפיקורס, אז כלום, כלום. או הפוך, או הפוך, אם הוא תקף איזשהו דבר, הוא חזר בתשובה, אז הוא הכל. אז למה שהתחרט? אחרי הניסיון שהתחרט. אמרנו, חבל שעשיתי את זה, לא שווה. כן, בדיוק. אצל האדם כוח הרס, אמרתי לך, היה במרפאה שלט, רק היום, אל תדאג. רק אם אל תדאג. מצאת את זה? באיזה יום זה מופיע אצלך? אני יודע, אני יכול להראות לך את זה. בתאריך? אני אראה לך. אתה זה, אני אמצא את זה. אך האמת היא שלא הסתלקה באמצע ימיה, כי אז בדיוק נשלמו ימי חייה והגיע זמנה למות. זה פה החידוש. היא הגיעה למות בזמן בדיוק. זה בדיוק היה בזמן. עכשיו, שאלה אם אברהם מבין את זה, או לא מבין את זה. אבל בכל מקרה, זה ניסיון. אז נווה את חגי, בכל מקרה. ודאי שזה דרגי, ודאי שזה עצוב. ברור, אבל במעמד הזה העולם... ברור, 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 ברור. העצבות היא עצבות, בעבור אברהם, לספוד לשרה ולפקודה. יש מספד ויש בכי, מזה לומדים הרבה דברים בהספד גם. לומדים בהספד, ויש דינים, אמרנו שיש הספד, האם זה יקרא דחיה או יקרא דמת, שחווה, האם זה לכבוד המת או לכבוד אלה ש... או לכבוד המשפחה שנמצאת, יש פה כל מיני דיונים במפרשים. זה חשוב מה שהוא אמר פה, והבחינה טועה מעשים טובים שעשה, הוא עשה לגרום לו בזה לאבד את כל העניין. כן, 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 כן. זה גדול בחיים, שבן אדם עושה דבר טוב, עשית הכל, עשו להתחרט. בן אדם קם כל בוקר, חברו את השש בבוקר, מישהו לפני התפילה, 3 שנים הוא חברו איתו. יום אחד עובר ביניהם איזה חטוש שחור, ואז הוא מתחרט. חבל שקמתי בכלל, הוא מאבד את כל השכר של 3 שנים. נכון, זה ניסיון, זה ניסיון עצום, זה ניסיון עצום, זה קורה בכל מיני מישורים, קורה לנו. זה קורה לנו, פתאום אנחנו עושים משהו, אומרים, אוי, חבל שעשיתי, חבל שזה. זה הנקודה שלו. זה הנקודה, זה הנקודה. הוא לא רוצה לקחת את הנקודות, הוא רוצה לקחת את הכל מה שהוא ודאי, את הכל הוא רצה, הוא רוצה לקחת את הכל. את הכל הוא רוצה לקחת לו, את כל העניין של זה שהוא ניסה אותו. העמידה בניסיון. כן, בדיוק, ניסה אותו בניסיון והעלה אותו, את כל זה הוא רוצה לקחת לו. זה השטן, זה יצרה, זה הנחש. וזה שכתבה התורה, ויהיו חיי שרה 100 שנה, ו20 שנה, ו7 שנים, כן? כמו שאתה אומר רבי יורם, שנמנו שני חייה לומר, שזה היה הזמן הקצוב לה לחיות. קודם כל, אני אומר לך, זה הזמן של 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, כל מה שהיא עשתה עם כל הימים, אברהם ושרה זקנים באים בימים, שניהם באים בימים, כל הימים שאלה הם עשו כל יום ויום דברים חשובים וטובים, זה הזמן. וכפל אומרו שני חיי שרה, אמרנו למה שני חיי שרה, למה לא חיי? רש"י אומר להרגיש שכולם יהיו לטובה, להדגיש שאלו היו השנים הקצובות לחיה. אולי זה שני ולא שני. שני, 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 כן, כן, זאת. די שני, שני, כן. שני, אבל למה הוא כפל שני חיי, למה לא שני שרה, למה לא חיי שרה? להדגיש שאלו היו השנים הקצובות לחיה. שני חיי שרה, זה החיים. ואף לא רגע אחד יותר מזה. כמובן שהיא באה בימים שכל רגע ורגע היה רגע מיוחד, לכן היא באה עם כל הימים. אבל זהו, מאמר חז"ל, עד שלא שקעה שימשה של שרה, זרחה שימשה של רבקה. היינו שהיו קצובים בדיוק מראש ברגעי חייה. זאת אומרת, מראש היה ידוע. איך שרבקה אמורה להגיע והגיעה, שרה צריכה למות, כן? אמרו שיצחק עוד היה מתאבל על שרה, הגיעה רבקה. זה גם מנוגד לאברהם. שמנוגד? ויוגד לאברהם. אף ויוגד לאברהם. ויוגד לשרה. כן. ויוגד לאברהם. מה ויוגד לאברהם? אתה יודע, זה דבר יפה. כן. לא אמרו לשרה. כן, נכון. את אברהם בעצם כבר ידע. אברהם כבר ידע. כבר ידע שהיא נולדה, הוא כבר ידע. הוא כבר... אתה אומר שאברהם אפילו כבר עשה את החיבור. אברהם כבר עשה את החיבור והבין כבר. והוא ידע בידיעה שלו, בידיעה הרוחנית שלו, שבעצם... זהו, זאת אומרת, הגיע רבקה ובעצם... אתה יודע, הביטוי שני חיי, זה ביטוי חזק מאוד. שני חיי. יש, אחרי זה רואים את זה בפרשת וישב, ויגש. כמה ימי שני חיי. כן, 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 שהוא שואל אותו... כמה ימי שני חיי. וזה... נכון, ואז הוא אומר, ולא הגיעו, ולא הגיעו... שני מגורים וימי חיים. נכון, נכון. אז מסבירים שימי מגורים... זה הימים שאתה נמצא כאן, איפה אתה גר, אני גר במחוב זה וזה, אני נמצא פה. זה המגורי בעולם. חיים זה מה עשית. זה החיי. אז אומרים התורה, ימי חיי, כל השנים שלה זה השנים של משמעות. זה הבאו בימים. לא היה ימים של מגורים, שהיה רק הייתי פה. יפה, זה החיים. החיים זה החיבור של הנשמה למעלה. יפה מאוד. ולכך נזמחה הפרשת מיתה צרה לעקדת יצחק. למה הסמיכות? עכשיו זה העומק של הסמיכות, לא רק שהיא שמעה והיא מתה.
והשטן רצה שיהיה נראה כאילו נסתלקה מבשורת העקדה. זה היה העומק של רשי פה. כן, נשמע, וכמעט שלא נשחל ופרחה. מה זאת אומרת? הוא אומר שזה היה, זה היה אז. זה היה אז באמת. אבל השטן רצה שנפרש שהיא נסתלקה בגלל זה מבשורת העקדה. ואברהם אבינו עמד גם בניסיון הזה. והוא לא עשה את הקישור, הוא לא עשה את הקישור בשניהם, במובן של זה בגלל זה. וזה מה דכתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקותה בקו זעירה, שלא בכה עליה אלא מעט, כדרך שבוכים הזקנים, ולא כמו שבוכים על אסון שקורה כאשר אדם עת בחצי ימיו, שעמד בניסיון והבין שזהו הזמן שהייתה צריכה להסתלק מן העולם. ולכן הוא התאמץ, בהחצנה של העניין, הוא התאמץ, זה כבש את בחיו, את צערו, הוא התאמץ לא להחצין את האבל, בכוונה, כדי שהעולם יראה שהוא בכלל לא כועס על הקדוש ברוך הוא ולא על אף אחד. לא מתחרט. לא מתחרט, בדיוק, בדיוק. הוא פשוט אומר, הוא מספיד אותה כמו שמספידים אדם שמת, שהיה צריך למות כבר מזמן, זהו. בגלל שזה גזרה משמיים, באמת זה ככה, אבל מקודם, הפרשה הקודמת, הגזרה הייתה משרה, אז הוא ויצר לו מאוד, הגרש בן העמה. שהיא אומרת לו. שהיא אומרת לו. אז הוא אמר, ואז הקודם הוא אומר לו. ואז הקודש בחור אומר, כן, שם מכולה. יפה, יפה. זאת אומרת, זה אמר ששם כתוב, כן, שהיה לו צער גדול בגירוש. לכאורה אתה רוצה להגיד, זה מה שהיה צריך להגיד. עד שקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תדאג, זה ממני, הכל ממני, ואז הוא נרגע. עכשיו הוא יודע שזה הכל ממנו, אתה אומר. שזה לא מבין אדם, אתה יכול להערער על זה. כן, ואז כשהוא אומר לו את זה, אז הוא גם מבין שהיא הייתה צריכה למות גם. זהו, מה זה, אברהם תפל לשרה בנביאות, כבר יודעים את זה מפרשה שעברה, כמו שאתה אומר. אז ממילא היא מתה עכשיו, אז היא מתה עכשיו, זהו, זה הזמנה. הוא מבין את זה, הוא מבין. אתה מכיר את הזוהר הזה? כן, מה שהוא מביא עכשיו. כן. הנה. ומה שפרחה נשמתה, אין זה מחמת בשורת העקדה. כן? ועכשיו מביא את הזוהר. דעית כן להדיה, שגזרת מיתה צרה נגזרה כבר בעת המשתה, אשר עשה אברהם ביום יגמל את יצחק. כן? הזוהר הזה, אתה רוצה להרחיב? שאתה נתחפש לעני ביום המשתה, וברור שהיו עסוקים בשמחה, אז אף אחד לא נתן לו. אז הוא כתרג לקדוש ברוך הוא, תראה, נתת לו בן אחרי כל כך הרבה שנים כזה משתה ולא נותנים לי כלום, אז השם אמר לו, קח אותו. הנה, הוא שלך, אני מוסר אותו בידיך. ואז שאברהם עבד בעקדה, אז השטן אמר, איפה החלק שלי? מסר בידו את איוב. שאיוב היה בן דוד של יצחק. איוב היה בן דוד של יצחק. כתוב אחרי העקדה, והנה מלכה ילדה גם היא בנים לאחור אחיך ואת רוץ בכורו. ושם כתוב, נכון, מארץ רוץ, ירו שמו. מכאן למדו שרוץ היה היום. אז לא היה אכפת לו שיהיה מישהו, מישהו מהמשפחה. מישהו, העיקר, העיקר מסר את היום. מדהים, מדהים. במקום יצחק. זאת אומרת, אבל... זה העקדה, זה היה קבוע מהמשתה שהיא עשתה ב... זה הזוהר, טוב, זה הזוהר פשוט אומר שהוא רוצה עוד להראות פה מהזוהר, זה משהו צדדי לעניין שלמדנו. הזוהר רוצה להגיד, כמו שהנתיבות שלו אומרים כמו הזוהר, שזה גזרה שנגזרה. זאת אומרת, תראה את זה, איך שתראה את זה, או שהיא הייתה צריכה למות בגלל שכבר הגיעה הזמנה, או שהגיעה הזמנה כי הייתה גזרה בגלל המשתה, לא משנה, זה לא קשור לעקדה, זה העניין. זאת אומרת, הניסיון פה היה שאברהם, האם אברהם מפרש את מיתת שרה, בגלל העקדה, ופה הוא בא בסערת רגשות למספד הזה, ובוכה, ואומר, למה, ולמה זה מגיע לנו, ולמה כל זה, אחרי מה שעשיתי, ואחרי כל מיני סערות, וכל זה, כן, בכיוון הזה, או שהוא בא בצורה הפוכה, ואברהם אבינו, היה פה ניסיון עצום, הוא הלך וכבש את מידותיו, את צערו, הוא כבש את צערו, והספיד אותה מעט, מבחינתו היה מספיד אותה הרבה יותר, אבל הוא בכוונה הספיד אותה קצת, כדי שאף אחד לא יחשוב בכלל, שהוא בכלל קושר בין הדברים. ואני חושב בכלל שיש לו צער או איזושהי חרטה. הוא הספיד אותה מעט. הוא הספיד אותה מעט כמו שמספידים אדם זקן שמת ביתו בזמנו אחרי הרבה שנים. וזה היה, ככה הוא הוכיח לעולם כולו, בניגוד לכן, כמו שאמר, שיחשבו כל העולם וכן אברהם. כן, כל העולם שחשבו. מה, אברהם אבינו, הנה, פתאום רואים אברהם ובכלל לא קושר בין הדברים, בכלל לא רואה קשר, בכלל לא נגמר. והתורה מלמדת, עכשיו בואו נראה את הלימוד לדורות. והתורה מלמדת בזה ליהודי. שיש שטן שמלפנינו ויש שמאחרינו, כן, כמו שאמרנו קודם. בחייו של יהודי ישנם ניסיונות קודם שהולך לקיים איזה עניין מיוחד של מצווה, או בסור מרע שיצרה מתגבר עליו בענייני תאוות, שצריך להתגבר על הניסיון, אך לא פחות מהניסיון מלפנינו,
שני הניסיונים מאחרינו. התגברנו עכשיו על, על הניסיון, על התאווה, על, ה, על הרצון הזה הלא טוב, שאחר שמתגבר על יצרו, מביאו היצר הרע שוב לידי ניסיון. במחשבות כאלו, שלא היה צריך לנהוג כפי שנהג, כבר שבעצם עשה בזה נגד רצון השם, או מסיבות אחרות, שלדי זה הוא חס ושלום מבחינה תוהה על מעשים טובים שעשה. זאת אומרת, אחרי שהוא עושה פתאום, הוא אומר, בעצם למה עשיתי, יחדתי משהו אחר, אולי... אולי זה לא טוב, אולי, אולי לא הייתי צריך לעשות את זה. אולי כן, ואז פה, זה בדיוק העניין של אחרי הניסיון. כן, פה זה המחשבות, וזה השטן. והתורה מלמדת לנו שגם זה הוא מתחבולות היצר. וכמו שרצה להכשיל את אברהם אבינו במחשבות מסוג זה, ואברהם אבינו עמד בכל חלקי הניסיונות, מלפנינו ומאחרינו, שכל זה מלמד את יהודי הדרך להתגבר על כל ניסיונות חייו. כן, הכל, כן, כי זה ניסיון מאוד גדול האחרי. זאת אומרת, הרבה מהם אנחנו עומדים להתגבר, אבל מה קורה אחרי? מה קורה אחרי? כן, זהו, זה משהו שפתאום נותן איזה פוקוס עכשיו. העניין הזה של זה נותן לך פוקוס, מה קורה אחרי הניסיון? שבוע שבאתי בנו בהליכו יחדיו, העניין של הגאווה שאחרי הניסיון, אחרי המידה בניסיון, ועכשיו יש לנו את העניין של תורה לראשונות, כל מיני סיבות. אנחנו בני אדם, פתאום אנחנו אומרים, רגע, אבל אולי בגלל זה גרם את זה, אולי זה לא היה שווה כל הסיפור, כל הבא, מה זה לא היה שווה, עכשיו זה... למה אני עושה את זה, למה אני זה, עכשיו אני מקבל איזה שטיפה מהאור, אולי לא הייתי צריך, כן, זה לא פשוט. כי העולם הזה זה העולם הזה, אתה עושה משהו טוב, ולמישהו אחר זה נראה רע. מישהו אחר הוא צועק עליך פתאום, מישהו אחר זה, זה לא פשוט. זה לא פשוט, פתאום אתה... גם כשאתה רוצה להיות טוב, אתה פתאום יוצא מבחינה מסוימת לא טוב, אז לפעמים אתה אומר, זה לא צריך, פה אתה צריך את ה... את ה... להיות מחובר לגמרי להנשמה למעלה ולראות את הטוב ולהוציא את כל הקליפות, כל הדברים, כל הדברים ש... וזה מסוים גדול. גם שהוא צריך להבין שזה לא בא מהקדוש ברוך הוא, וגם עניין של המחפאות צריך לקנות גם. כאילו יש לו כל ביחד. זה גם ניסיון נוסף. לא, זה נוסף. זה ניסיון נוסף, עדיין. ניסיון נוסף שאברהם אבינו היה צריך לקנות, לכאורה. זה אחד הניסיונות ש... כן, למרות שזה אחרי הקדם, הוא אומר שזה היה ניסיון נוסף, ודאי. שאברהם אבינו צריך להשקיע כסף, כאילו, מה פתאום זה שלך? אבל זה אומרים שאברהם אבינו רצה בכוונה, נכון? זה כבר סיפור אחר. רצה בכוונה לשלם כדי... כן. הרב מלובביץ' אמר, תחשוב טוב, יהיה טוב. צריך להגיד, יהיה טוב, תחשוב טוב. יהיה טוב, תחשוב. אחרי שעשית, תחשוב טוב. יהיה טוב, תחשוב טוב, בדיוק, גם אחרי שעשית. ויש לבאר בזה, הנה, גם בשבת, מה אתה כתב בתהילים למדי, מציל אני מחזק ממנו, ואני ואביון מגוזלו. כן, מה שאומרים בתוך נשמת, הפסוק מתהילים למדי, מציל אני מחזק ממנו, ואני ואביון מגוזלו. פעמיים את המילה אני. כן, אז מה זה אני? אין אני אלא בדעת, כתוב מנדרי. בסדר, דברים, מי זה אני? מי זה אני האמיתי? אני האמיתי הוא לא בממון, נדבר על זה עוד בהמשך. אני האמיתי הוא בדעת. אין אני אלא בדעת. והקדוש ברוך הוא מציל אני מחזק ממנו, מהיצר הרע מתגבר עליו. זה לא פשוט, היצר הרע להינצל מזה, זה לא פשוט בכלל, זה קשה מאוד. אבל אם האדם רוצה להינצל, רוצה באמת להינצל, והוא מבין שהוא צריך להתחבר למעלה, לנשמה האמיתית למעלה, שמציל אותו שיוכל לעמוד בניסיון להתגבר על תאוותו. כי גם בזה צריך שיהיה לשמיים, אין מה לעשות. היצר הרע פה... חזק. מאוד חזק. אז זה מציל אני מחזק ממנו, מחזק ממנו זה יצר הרע. ואני ואביון מגוזלו, פירוש שאחר שכבר עמד בניסיון, והתגבר על תאוותו, זומם היצר הרע לגזול ממה שהשיג כבר. זאת אומרת, פעם אחת הוא מציל אותו לפני הניסיון. זה אני מחזק ממנו. ופעם שנייה מגוזלו, כבר השגת את המדרגה שלך בניסיון, עכשיו אני, עכשיו היצר הרע בא לגזול ממך. לגזול. למה הוא עושה גם אביון? כן, רגע. אני מגוזלו, מחזק. מציל אני מחזק ממנו, ואני ואביון מגוזלו, כן. ואני, אז בוא נראה. אפשר לדעת, הקדוש הוא מציל אני ואביון מגוזלו, מהשטן מאחרינו שלא יגזול ממנו הטוב שעשה. אפשר להסביר את זה. אני מחזק ממנו. זה לפני הניסיון. לפני הניסיון הרי יש לו את כל הסיבות למה לא לעשות, למה לא לעמוד בניסיון, נכון? תעבוד, הדברים, והתירוצים, יש לנו הרבה ניסיונות, הרבה, גם אברהם אבינו, דיברנו על זה לפני הניסיון, שהיה לו גם תירוץ טוב, קח נא את בנך, אמרנו, בבקשה ממך, אם לא, אז גם בסדר. זאת אומרת, אתה לא חייב, כי אמרתי לך ביצחק, יקרא לך זרה. וגם פה, למרות כל התירוצים וכל זה, היה לו סייעתא דשמיא, מציל אני מחזק ממנו היצר הרע, שנתן לו את כל הסיבות לא לעמוד בניסיון, הציל אותו. אני ואביון מגוזלו, כי יש לנו שני ניסיונות אחרי הניסיון הסברנו. ניסיון אחד זה הגאווה, שהגאווה הזאת, אם אתה עכשיו הולך ומתגאה בזה שעמדת בניסיון, זה ניסיון אחד. וניסיון שני, זה התורה לראשונו, זה החרטה. יש לנו בעצם אחרי הניסיון, שני ניסיונות נוספים.
הגאווה והחרטה. ואפשר גם להגיד שאני, זה מה שהוא אומר, אני בדעת, שלפני ניסיון, גם היית אני בדעת, בכל זאת עשית את זה. עכשיו אתה גם אני בדעת, וגם השקעת הכסף על המצווה, אז גם יהיה את האביון. זאת אומרת, אם אתה בעצם אחרי ניסיון נופל, אתה הופך להיות גם אני וגם אביון. יכול להיות גם שאני בדעת, ואביון שאתה מפסיד בזה את כל מה שיש לך, כמו שאמרנו. כן, אתה אומר שאני בדעת הוביל, הוביל אותך, הוביל אותך. זה יותר חמור, כי זה כבר מלא. כן, כן. זה פסוק בפקר, אל... כי זה נוצר, כי בגלל זה נוצר. כי גם נוצרת, זה מה זה נוצר. מה החלק הראשון? אל תחזיק תורה לעצמך. אל תחזיק תורה לעצמך, כי לכך נוצרת. כי לכך נוצרת. כן, כן, כן. אבל ככל שאתה עומד בניסיון יותר גדול, ככל שאתה יותר ויותר עוזר ותורם, או עושה משהו שקשה. אל תעוף על עצמך. בדיוק, אז זה... למה תתחרט? כן, אז זה, ומתי אנחנו קוראים את זה? כך נוצרת. כן? כמו אדם הראשון בצד דעת, שם הוא נפל. שם הוא לא צריך לעמוד בניסיון. שם הוא לא ניצל. מציל אני. מציל אני מחזק ממנו, ואני ואביון מגזלו. זאת אומרת, אתה אומר שלפי ההסבור שלך, זאת אומרת, גם אני וגם אביון. זאת אומרת, אם אתה לא עומד, אז בעצם אתה הופך להיות גם אני בדעת וגם אביון בממה. אדם הולך עכשיו לשוק ארבעת המינים, הוא אומר, וואי, אני רוצה לתרוק ב$300, אבל לא יודע, הוא חסים לזה, ואז הוא קונה בסוף. אז אחרי זה הוא גם אני בדעת וגם אני בכסף. למה קניתי $300? גם לטעות על זה וגם... זהו, זה בעצם הטועה. הטועה בעצם נשאר בלי כלום. אנחנו עוברים לעמוד קופן ג' קופן ג' כן, אנחנו דיברנו על העניין הזה של... שבא בימים, דיברנו על זה שגם שרה וגם אברהם היו באים בימים. כן, זאת אומרת שבעצם כל הימים שלהם, יש על זה הרבה זמנים מפרשים, בשפת אמת שמסביר שכל יום ויום היה כל כך משמעותי, שהוא בא עם כל הימים, העמוסים, עמוסים בצורה הכי חיובית שיש. הוא ניצל כל שנייה מחייו, בא בימים, כן? בא עם כל הימים שלו למעלה, וגם שרה, הם היו, באו בימים, שבוע שבוע זה נאמר שניהם, הם באו עם כל יום ויום. ועכשיו נסביר מה זה הימים האלה. בשביל שנראה הקדמה לעניין הזה, כל העניין של הברכה, כן? כתוב, אברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. כן? יש הסבר מה זה הבכל הזה, כן? אז בואו נראה את הסוף של באותו עמוד, והעניין, תראו קצת בסוף המאמר הקודם, באותו עמוד, והעניין. פרש באו בימים, כן. ימים מלשון ים, בתוך ים הניסיונות הם עברו אותו. יפה, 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 בתוך הים. והעניין, זה בעצם מן הקדמה למה שנראה עכשיו. והעניין, שנתפרשה הברכה בעניינים מוכנים, בכל. כן, בסוף המאמר הקודם, כמה שורות לפני התחילת באו בימים, מצד שמאל. והעניין, אתם רואים מצד שמאל, בעמודי מצד שמאל, למטה שם, ממש בקטע האחרון, בעמוד קופמם ג' והעניין. כן, אז בעצם השם ברך את אברהם בכל, כן, לא מסבירים, אין הסברים במפרשים, קופמם ג' אנחנו, אין הסברים במפרשים שבכל זה בעושר, בעושר ועושר. אני חושב שזה הבת שלו בכל. כן, אני חושב שזה בכל, זה בת, כן, אנחנו אומרים כן, אבל רוב ההסברים שמסברים זה עניינים רוחניים, זה כל מיני דברים נשגבים, אפילו בת, כן. בעניין יש כאלה שאומרים, בן היה לו, בת הייתה לו, בן ובת. כן, יעקב, כן. מכל. בכל מכל כל היה. בכל מכל כל. אומרים, בכל מכל כל, נכון? יעקב מכל. יש לי מעט, אבל אני מרגיש שיש לי הכל. כן, אז הכל זה ברוחניות, כן? בכל זה אברהם, מכל, כן, זה יצחק, וכל, כל אשר תיתן לי עשר עשנו לך, זה יעקב. אז העניין שהתפרשה הברכה בעניינים רוחניים, ולא כפשוטה בעניינים הגשמיים, שזה כאילו הפשט היה לפרש את זה בגשמיים, ותכף נראה שזה רוחניים. כי בעניינים הגשמיים לא ייתכן שיהיה והשם ברך את אברהם בכל, בתכלית השלמות, שאין שלמות בגשמיות. אתה אומר על משהו שהוא שלם, התכוונת פה לומר שאברהם שלם, בגשמיות אין שלמות. בגשמיות כן. כן, בגשמיות אין דבר כזה להגיע לשלמות, כי למה? כי אוהב כסף לא יזבע כסף. מי שיש לו מנה, רוצה 200. וכן אמור חזן, משביעו רעב. וגם כשיש לאדם כל טוב, שרוי הוא בפחד שלא יתחסר. כן, זאת אומרת... אומרים ברכה שאין לשמריך. כן, כן, בדיוק. גם כשיש לאדם הרבה, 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 הוא דואג כל הזמן, דואג שלא ילך לו, שלא ילך, שלא יפסיד. כן, נכסים, הוא משקיע בזה, משקיע בו, אגב, שלא ירד. בטח, שלא ירד. כן, זה לא עוזר, אוי למה זה, זה אוי למה זה. זאת אומרת, מצד אחד אתה רוצה איזה ביטחון כלכלי, מצד שני, יש לך ביטחון יותר מדי גדול, אז אתה אומר, רגע, רק שלא אפסיד את זה, מה קורה עם ההוא, מה קורה עם הזה. זאת אומרת, בעצם אין פה שלמות בגשמות, לא יעזור כלום. זה כמו אם אתה עושה צדקה כל הזמן. אז, כן. אז זה כאילו מרגיע את זה. כן, כן, אז בעצם אתה, כן. נלחם את זה. כן, זה, כן, כן. אתה מרגיש שזה לא שלך. כן. זה השלמות, אתה מרגיש את זה. אתה מרגיש את זה.
כשאמרנו זה למעשה מ-100 שקל, אז זה 10 שקל. כשאמרנו צריך לתת שם מיליון שקל, אז זה 100 שקל, אז הוא... זה קשה, זה קשה, זה ניסיון. אבל אם הוא מתחיל במעשה מתחנה, הוא נכנס לזה, אז זה לא בא. כן. זה לא מעניין. יפה, יפה. בדרגה הוא מגיע. כן, זאת אומרת לבוא. כשמגיע בבת אחת מקבל כסף, אז זה נכון. זה שאלה. זה ניסיון יותר גדול. זה נעצום, זה נעושר. כל אלה זוכים למיניהם. כן, פתאום קיבלת על זה, מה אתה עושה עכשיו? ונראה אותך. קיבלת 100,000, תן 10,000, קיבלת 200,000, תן 20,000. ועד 90% מעבדים בשעה הראשונה את כל הכסף. סטטיסטיקה של מפעל הפיס. באמת? כן. לא, אין להם כלי. שלא יהיה, זה הכלי, נדבר על זה עכשיו על הכלי. רק ברוחניות שייכת ברכה בתכלית השלמות. רק ברוחניות הברכה הזאת שייכת לגמרי. זאת אומרת, אפשר באמת להתמלא. מה שאתה אומר, למלא את הכלי, אפשר. ולכך התפרש הפסוק בהשם ביחד אברהם בכל, העניינים רוחניים, ועכשיו נראה את זה. אז בוא נראה, בא בימים. אברהם זקן בא בימים, והשם בירך את אברהם בכל. איתה בספר הקדוש עבודת ישראל, של רבי ישראל מקוזניץ, כי כל יהודי יש לו חלק בתורה מלידתו, כן? כל אחד. ובכל יום ויום מאיר לו ניצוץ מאותו חלק התורה השייך לו לפי מה שצריך לתקן באותו היום, כן? זה... כן, זה ממש בכל יום ויום, כי מסכת אבות בפרק ו', פרק עניין תורה אומר את זה, כן, זה, כל יום יש לו איזה ניצוץ מאותו יום, כן, כן, כל יום יש לו, כן, זה תיקון, כן, כל יום, התורה מאירה, כל יום, ובכל יום הוא עניין שונה מיום אחר, וכתב שבגלל כן ראוי ליהודי להיזהר, שלא יעבור עליו אף יום אחד לבטלה, שלא יחשוב שיתחיל לימים אחרים את מה שעליו לתקן. כי מה שלא יתקן היום, הרי זה מעוות, לא יוכל לתקון. וכן איתה ביסוד העבודה, בשם הארי הקדוש, שכל יום ויום, שעה ושעה, אינו דומה, או דומה אחת לחברתה, מיום בריאת העולם ועלה. כל יום יש לו את התיקון, את ההערה שלו. וכן אינו דומה אדם לאדם, מיום בריאת האדם ועלה. ואין אדם אחד יכול לתקן מה, מה שחברו מתקן, כל אחד שעות יתקן. והיינו... שלכל יום יש ייעוד ותפקיד מיוחד, וכן לכל אדם, לכל אדם יש את התפקיד המיוחד. ועל פי זה מפרש מאמר הלל, ואם לא עכשיו, אי מתי? כיוון שכל יום הוא היחידה בפני עצמה, היחידה בפני עצמה, ומה שעליו לתקן ביום זה לא יוכל לתקן ביום אחר, אז אם לא עכשיו, אי מתי? אם לא עכשיו מתקן, פספסת את היום. בספר הקדוש, קדושת לוי, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, כתב על הפסוק, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה, מפרש אמרו היום, וכמו שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, בהתחדשות מיוחדת בכל יום, כן הוא התברך, נותן בכל יום בהירות חדשה בתורה ועבודת השם. והאדם המתייגע בעבודתו התברך, זוכה לקבל בכל יום בהירות ושכל חדש, מה שלא היה לו אתמול. וזהו שכתוב, כן, זה כל... תכף. וזהו שכתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. היינו, הבהירות החדשה מתחדשת בכל יום בתורה. זאת אומרת, כל יום יש איזה, מחדש בטובו בכל יום, כל יום יש איזה ראייה חדשה שאתם צריך להסתכל. לפתוח את העיניים. ועל דרך מאמר חז"ל, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. כל יום, מבט אחר, מבט חדש. מכל האמור עולה אור חדש, המשמעות של יום. זאת אומרת, אור חדש, המשמעות של יום, כן? לא רק שהיום אור חדש, אלא יש לנו אור חדש, מה זה יום? כן? זה ההערה שיש לנו עכשיו. שנותן לאור בעיניים. אור בעיניים, לדעת מה זה יום. זאת אומרת, לא שהאור של היום, אלא האור הוא לראות מה זה היום. שאינו רק יחידה וחלק של זמן, אלא בריאה מיוחדת בפני עצמה בעולם מיוחד, עם בהירות מחודשת והערה מיוחדת לאותו היום. ומעין זה איתה במדרש בתנחומה, פרשת כי תצא, אמר הרב עדה, רמח מצוות עשה יש בתורה כמניין איברים שבאדם. ובכל יום ויום צועקים על האדם, עשה אותנו שתחיה בזכותנו ותאריך ימים. תעשה את המצוות שהאיברים שלך יחיו, כי האיברים שלך חיים מהמצוות, לא תעשה, לא יחיו. תעשה אותנו, תחיה, כמו שאתה אמרת, החיים, שיהיה חיים, כן, לא מגורים, זה יהפוך לחיים. ושעשה מצוות לא תעשה כמניין ימות החמה. ובכל יום ויום שהחמה זורחת עד שהיא שוקעת, צובחת ואומרת לאדם, גוזרני עליך במי שהגיע ימיך ליום הזה. אל תעבור בי את העבירה הזאת. כן? זאת אומרת, אל תעבור בי, אל תעשה את העבירה. הרי תרייג מצוות, זה בעצם התרייג מצוות האלה, אל תעבור כדי שתחיה.
דהיינו, כמו כן, שכל יום יש לו ייעוד מיוחד ותפקידים מיוחדים, הן בסומרה והן בעשה טוב. עכשיו על פי זה, על פי זה יש לבאר מאמר חז"ל בעבוד, בכל יום ויום בת קול יוצאת מהר חורב, ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. כן, זה המשנה במסכת אבות, שעל זה אמר רבי ישראל מקוזניץ, שכל יום ויום יש לאדם חלק מיוחד ביום הזה. עכשיו, איך נסביר את זה עכשיו? בכל יום ויום בת קול יוצאת מהר חורב, ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. ועוד איתה בגמרא, בכל יום ויום יוצאת בת קול ואומרת, שובו בנים שובבים. כן, כל יום ויום. לכאורה לשמה צריך שתצא בכל יום בת קול מחודשת. כן? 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 זה דיברנו על הבת קול, אז זה, היום לא נדבר על הבת קול, אלא דקאי על שני העניינים האמורים בסור מרע בעשייתו. שעניין הבת קול, כיוון שכל יום מתחדשת בהירות חדשה, ומאיר ניצוץ מיוחד בתורה, על כן מכרזת הבת קול, כי אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. שינצלו זאת ויכינו כלי לקבל לאור המתחדש היום. שלא יחלוף כלעומת שבא. זאת אומרת, מה שדיברנו על הכלים. צריך להכין את הכלי. זאת אומרת, ברוחניות, כן, כשאדם מקבל, כמו שאתה אומר, את הכסף הזה, את השחייה הזאת, ואין לו את הכלי הרוחני לקבל את העניין הזה, אז מפס, כי צריך כלי רוחני, גם לא רק כלי גשמי. אז כלי רוחני לקבל את השפע הזה. יש לנו לכן תביעה עלינו לא לעשות את המצוות, מצוות אנשים מלומדם, כי אתה יכול להתפעל היום כמו אתמול, כי אם קיבלת אור אחר, אז אתה צריך להתפעל ברמה אחרת. בדיוק. אז כל יום צריך להיות מחייל חי. בדיוק. ולימוד תורה שלך של אתמול, לא יכול להיות כמו של היום. צריך לפתוח את הכלי. קיבלת עכשיו כלים חדשים. קיבלת אור חדש, כן, וקיבלת כלי חדש גם. עכשיו מה אתה עושה עם הכלי? 90 קמ"ש, אז למה אתה עושה 80? בדיוק, קיבלת עכשיו כלי חדש. אז זה בת קול אחד. בת קול בעצם אומרת, אוי להם, קיבלתם אור, תכינו כלי. זה בת קול אחד. לכן תכני, יש לנו אור גדול, בוא, אוקיי? והבת קול השנייה העניינה בסור מרע. שבכל יום יוצאת בת קול, שובו בנים שובבים, שזה הסור מרע. זאת אומרת, הבת קול הראשונה, אוי להם מעלבונה של תורה, להכין את הכלי בשביל לקבל את אור התורה. הבת קול השנייה, שובו בנים שובבים מהעבירות. שלא יעבור את העבירה השייכת ליום הזה. כל יום ויום יש לו בעצם מצווה שייכת ועבירה שייכת. הוא אומר, אל תעבור. תעשה ואל תעבור. זאת אומרת, זה הניסיון בעצם. כל יום ויום, איך זה מתקשר לאברהם? כל יום ויום יש לו את המצווה שלו ואת הניסיון שלו, ואת הכישלון, כל יום. כל יום. וזהו מה שנאמר, ואברהם זקן בא בימים, שבכל יום בפני עצמו, ייחד אברהם אבינו את כל הייחודים של אותו היום, וקיים את כל הייעודים והתפקידים המיוחדים לאותו היום. כן, זה היה אברהם אבינו. אגב, הבת קול, מה שאתה אומר, איבא, בת קול, למה זה בת קול ולא קול? כי אומרים שקול, שכל יום ויום יוצא קול, זה קול השם, זה רק נביאים. אבל בת קול זה הנשמה. זאת אומרת, הבת קול, הוא מדבר על זה כמה פעמים, זה הנשמה שלו, זאת אומרת, זה מבפנים. מבפנים. מבפנים, כן, זה בת קול קטנה כזאת, כן? האור הזה שאנחנו צריכים לקבל ולעשות את היומית שלנו, את התיקון, זה קשור אולי לאור הגנוז? עדיין. זה אור הגנוז. האור הגנוז שגנזו הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, דיברנו על זה כמה פעמים, שבכל יום, שהראה הקדוש ברוך הוא שהעולם יכול להתקיים ביום הראשון של הבריאה, וגנזו לצדיקים לעתיד לבוא, זאת אומרת, גנזו, לא הכביאו. הוא לא הכביא אותו, הוא לא הכביא אותו למטה וסילק אותו. כי אם הוא מסלק את האור הזה, העולם לא מתקיים. האור הזה גנוז, כל הזמן נמצא ברקע, וכל פעם, כשאנחנו עושים מצווה, אנחנו מקבלים קצת אור. שבת, יש אור. כן, כן. ודאי, ודאי. כמה שיותר לקחת מהאור הגנוז הזה, אנחנו יותר חוזרים לנשמה האמיתית. האור הזה נמצא ברקע. זה האור שמקיים את העולם. כאילו, זה האור שנמצא כל הזמן גנוז. הוא לא... זה אור הגנוז. אור הגנוז. זה בדיוק האור הגנוז. כן, יש יישוב כזה, נכון? אור הגנוז. כל זה רק... כן? הכל הוא שייך רק להשם. מה, מה? הכל זה רק השם, השם. הכל זה השם. כמו שכתוב, והיום קולך שמעתי. קולך? קולך שמעתי בגן ואחד. כן. וגם רואים את הקולות, נכון? רואים את הקולות, שזה כן, אבל פה... כן, נכון, שזה כן. אבל פה זה הבת קול שנמצא בנשמה שם. זה בת קול, זה משהו, כן, נכון? זה הכל מהאורגניזם, אין ספק. ופירוש עכשיו, השם בירך את אברהם בקול. מה זה בקול עכשיו, נראה? מה זה בקול? מה זה? המון עניינים רוחניים. והנה היית בעניין ירידת השפע מהעולמות העליונים לעולם הזה. שהשפע יורד רק כאשר יש מי שיקבל את השפע. וכאשר אין מי שיקבל את השפע, נעצר השפע ואינו יורד. זאת אומרת, השפע קיים, הוא יורד כל הזמן. מה זה נעצר? השפע יורד, יש לנו הרי... יש לנו הרי, ברמה האישית יש לנו הרי את
מה שכאן נרן חי, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. כן, היחידה, הנשמה מחוברת ליחידה שלמעלה למעלה. וברמה, הכללית יש לנו את ה-10 ספירות, בקבלה, כן? יש לנו ספירת הכתר, שזה בעצם למעלה למעלה, ויש לנו את הירידה. אז זה יורד, כן, בשבע ספירות של העולם הזה, עד המלכות, כן, עד למטה, עד לארץ, כן? אז זה שפע יורד כל הזמן, זה כמו שיש גשם שיורד מבחינה גשמית מלמעלה למטה, יש מבחינה רוחנית כל הזמן, יש יורד. עכשיו, גשם, אם לא לנו גשם גשמי לקבל את הגשם, מה יקרה איתו? הוא ילך לים וזהו, נגמר. זאת אומרת, אין פה קצת באדמה, קצת אומרים כבר, היום אומרים על השיטפונות שיש בחורף, צריכים כלים כדי לקבל את כל המים האלה, חבל, לוקחים ים המלח, מה עושים את זה? אומרים כל הזמן, מדברים על זה, שצריכים איזשהו איסוף, שיטפון אחד בא, מלא גשם, אין כלים, הלך המים. גם פה, יש לנו שיטפון של, יש לנו שיטפון, במיוחד בדור שלנו, שיטפון של אור. עכשיו צריך לפתח את הכלים. כלים לקבל. כלים לקבל את זה, כן, כלים. וזה בדיוק העניין, הגשמיות, הגשמיות בעולם הזה היא בשיאה. כן, כל כך, כאן גשמית, זה אי אפשר להגיד שטוב, כי אנשים הרבה פעמים אומרים, כי בכל שיהיה לא טוב להם. אבל הגשמיות היא ברמות שלא היו אף פעם. העניים של היום הם העשירים של פעם. כן, בטח, העניים של היום זה העשירים של פעם, ודאי, ודאי. הם גורים בדירה שצריך להרים. מה, שצריך להרים, בית כיסא בחוץ. ודאי, היום העני הכי גדול זה השם, בדיוק. אבל עדיין אנשים... העניות הכי גדולה זה הרוח היום. בדיוק. אין אני אלא בדעת, היום אתה מרגיש את זה. רק בשבת בן אדם צריך טיפה לתרומם. היום אתה מרגיש את זה. זאת אומרת, היום אתה מבין שהכלים הרוחניים צריכים להיפתח. זאת אומרת, הכלים הגשמיים, כמה שיש לך גשמיות להכיל את זה, כמה שיש לך בית גדול וכל זה להכיל את הכל, עדיין זה לא מביא את העושר הרוחני, את הסיפוק הרוחני. מיליונרים, גרים בקירות ועצובים. כן, כי אנשים בודדים, אנשים בבדידות גם. זאת אומרת, אנשים בבדידות, למה? כי הם בדאגות, הם ב... יש להם, כל אחד עם הדברים שלו, זאת אומרת, אין פה את החיבור, כן. אפשר לעשות הכנסת אורחים, כן. זה היה... נכון, גם הכנסת אורחים, וגם החיבור, כמו שאמרנו, המקווה, שמדברים על תפילה במקווה, דיברנו על מקווה, שמקווה זה חבורה, מקווה ישראל השם, שזה הקדוש ברוך הוא עצמו, זה המקווה שלנו, זאת אומרת, לא רק המקווה במובן של המים עצמם, אלא החבורה, העניין של חיבור לקדוש ברוך הוא, כן? זה הכל ביחד, כן? התורה, עם ישראל והקדוש ברוך הוא, כן? זה אחד הם, כן? כן, זה, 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 כן, זה, כן, הבעל שם לא מדבר על זה, כן? הקדוש ברוך הוא, התורה ועם ישראל, כן? זה בעצם החיבור. עכשיו, ברגע הזה שפותחים את הכלי להתחבר ולקבל את האור מלמעלה, אז זה מביא את העושר. זאת אומרת, העושר האמיתי זה שמצליחים לפתוח את הכלי ולהתחבר לרצון האמיתי של הנשמה. ולכן, זהו פירוש ואברהם זקן בא בימים שאברהם אבינו הכין את הכלי לקבל את השפע. ועל ידי זה, והשם ברך את אברהם בכל, שיקבל את השפע בכל יום. זאת אומרת, כל יום ביום היה לו את השפע שלו. היה לו את הכלי. היה לו את השפע, כי היה לו את הכלי. זאת אומרת, מה ההבדל בין אברהם אבינו לכל אדם אחר? שהאור ירד כל יום, כמו לכולנו. אלא אברהם אבינו היה לו את הכלי לקבל את השפע. לכן. שבא לו בכל אחרי שהוא עושה ברית מילה, הוא ישלם כנראה. כן, ודאי, שהברית מילה, ודאי, ודאי. וביותר כדאית בתפארת שלמה, בבאום אמר חז"ל, 10 דורות מאדם ועד נוח, להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסין ובאים, עד שהביאנו את מי המבול. 10 דורות מנוח ועד אברהם וכו', שכל הדורות היו מכעיסין ובאים, עד שבא אברהם אבינו, וקיבל שכר כולם. למה באמת נטל אברהם שכר כל הדורות שהיו לפניו, ולא ידעם ולא הכירם? בסדר, לקח את השכר שלו. מה זה לקח את השכר של כל הדורות שהיו לפניו? למה? כי בכל הדורות הללו לא ירד השפע. כי לא היה מי שראוי לקבל השפע. זאת אומרת, השפע בכלל לא ירד, לא היה מי שראוי לקבל. זאת אומרת, השפע נעצר. זה שפע בשביל גבול. כן. לא היה להם כלי להכין. לא היה כלי, אז השפע נעצר למעלה. זאת אומרת, לא הגיע בכלל, בכלל, הוא נעצר. זאת אומרת, הוא אומר, כל כך הכלי היה סגור, לא היה בכלל מי שראוי לקבל את השפע. שהשפע בכלל לא ירד, לא נשאר, נשאר תקוע. נשאר תקוע, זהו. כאילו, כמו שנת בצורת, כן. הגשם תקוע. נוח עשה עם התלווה, הוא עשה כלי. כן, הוא עשה כלי לקבל את השפע. זה משהו מוגבל. כן, יושה, כלי. זאת אומרת, אין, לא היה שום כלי. והצטבר, הצטבר מירידת השפע עד שבא אברהם ותיקן את הכלים. זאת אומרת, הוא אומר, השפע הסתבר, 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 כאילו, בערימות, הסתבר שפע, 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 מי שקבל את השפע. כן, לא היה כלים. ואז בא אברהם ואינו, פשט, קיבל את הכל. לכן הוא קיבל את השכר של כל הדורות. פשוט נפתח, הוא פתח את הזה, פשוט ירד עליו הכל, כי הוא היה לו כלי לקבל את הכל, ירד עליו הכל. לכך היה ראוי לקבל את כל השפע של כל הדורות, מבריאת העולם. וזהו והשם ברך את אברהם בכל, בכל ירידת השפע שהצטבר עד שבא אברהם, ונטל שכר כל הזמן. העבודה הרוחנית שהוא עשה הייתה כל כך גדולה,
שהוא קיבל את כל השפע שנעצר עד נוח ועד אליו. כי גם נוח, מה שהוא קיבל זה קצת. אבל השפע הגדול עדיין לא ירד שם. כל השפע שהסתבר שם למעלה, כן, הסתבר. כל השבת, רב שנסיים בטעם של שבת, בעמוד אחרון קוף מם, היי, קוף מם, קוף מם, ואפשר לומר, אפשר לומר שזהו עניין השבת קודש. ונזכרנו את השבת בקוף מם, אפשר לומר. כן, זהו עניין השבת קודש, כן, כן, עניין הזה של פתיחת הכלים, דאית בזוהר הקדוש, חלק ב', כל ברכאן דלאלה ותתה ביום השביעת התליין, כן, כל הברכות שלמעלה ולמטה תלויים ביום השביעי, ובשבת הוא בחינת עולם התיקון, בחינת אברהם, בחינת זה, זה עולם התיקון. מה שאין כי בימות החול, שאדם מבולבל ומוטרד, ולא יודע באיזה עולם הוא נמצא, בבחינת עולם התוהו. שאז אני יכול לקבל את השפע, זאת אומרת, באופן רגיל אנחנו מבולבלים, אנחנו בניסיונות, אנחנו מקווים שגם במשך השבוע אנחנו רוצים לקבל הערות ולפתח את הכלים, אבל השבוע יחסית לשבת זה עולם התוהו, שבת זה עולם התיקון, ורק בשבת קודש, כמו שאמר פה אריק קודם, כן, שהוא אמר שרק בשבת יש קצת את השפע, כי היום אנחנו כולנו מבולבלים, רק יש את השבת, רק בשבת קודש יורד השפע של כל ימות השבוע, מדעית התכלית מעשה שמיים וארץ, שהשבת קודש היא תכלית כל הבריאה, ועל כן בשבת קודש יורד השפע של כל השבוע, גם אם לא ירד דבר יום ביומו, וגם אם לא הצלחנו בכל השבוע להוריד את השפע, והבלבול והתור שם סחף אותנו לכל מיני מקומות אחרים, יש את השבת. וזו מדעית או ברכתו מכל הימים, פירוש מכל ימות השבוע, שאינם בבחינת עולם התיקון, ועל כן אין בהם ירידת השפע, ורק בבוא השבת קודש, שאז אצל יהודי הוא בבחינת עולם התיקון, לפיכך ברכתו מכל הימים, שבו יורד השפע של כל הימים, וכל ברכן דלאלה ולטטה, ביום השביעת עליה, ושם הכלים נפתחים, והשפע יורד.